לא, מה זה? זה נקרא בתיאוריית הקמה סוטרה, תנוחת הגמל המיוחם. דורץ מדגים לנו כרגע איך הגמל המיוחם נראה כשהוא עושה צרכיו אחרי 60 יום בלי סקס. הדגמה מושלמת, זה מה שקורה פה עכשיו, זה בדיוק זה. עוד אחד. עוד 10. שימו לב לתנוחת הגמל. ראיתי טיפה תמיד הפנים. ראיתי את פני הגמל שהוא שחור. כמה? עוד 8. איפה אורן? אני מצטרף גמל נוסף. שמו אותה? אני רואה את חדו. לא. אני מצטרף גמל נוסף כמו שאנחנו יכולים לראות. אני לא עושה את זה הרבה זמן. רוני לוי הצעירה. שכנס לסרטון סוף. כמה? עוד 2. עוד 2! עוד 1! תקיא את האחרון! תקיא את האחרון!